איך נכנסים לאתר קייטנות דיגיטלי? זה פשוט מאוד, רק תיכנסו לגוגל, תכתבו את הקישור הזה כדי להגיע אליכם את האתר. אבל אל תנשכו לעשות אנטר. הנה, זה האתר. ברוכים הבאים באתר קייטנות קיץ דיגיטלי בלמידה מרחוק. אתם לא יודעים מה זה קייטנות דיגיטלי? אז אתם מוזמנים ללחוץ באתר מהם קייטנות דיגיטלי ולהבין את הכל. אתם רוצים לראות דוגמאות של קייטנות? אתם יכולים ללחוץ על כל הקייטנות האלה ולראות מה זה קייטנות, מה לומדים בהם וכל הכללים שלמדנו. אתם רואים את הקישורים שלמעלה? אתם יכולים ללחץ על אחד מהם ולראות מדע נוסף על קייטנות שהשתתפתי בהם. אתם רוצים לדעת עוד? אז תלחצו על Let's Talking ותשאלו אותי כל מה שאתם רוצים לדעת ואני אענה לכם. איך עושים את זה? הנה, יש תא ראשון שאתם כותבים את ההודעה או השאלה שלכם, ותא שני שאתם כותבים את הדואר שלכם ואני אענה לכם. בהצלחה!